עוזי ריי והנבחרת. תודה רבה. כמה דברים קצרים מאוד. אחד, בנבחרת הזאת גם רצו השנה שני רצים ממסדה, יניב סיני ועידן עזריה, ובשנים עברו גם אחותו של עידן, שחר, אז מגיע גם למסדה את התרועות על התרומה. דבר שני, רציתי להגיד לאנשים הנפלאים האלה, שאתם יודעים, גם במכונה המשומנת ביותר, אם אתה מוציא בורג אחד קטן, אז המכונה מתפרקת. וגודל הבורג ממש לא קובע. כל בורג המכונה מתפרקת, ולכן כל אחד מהרצים הנפלאים האלה תרם תרומה מכרעת לניצחון. ודבר אחרון, כשיש נבחרת, יש תמיד גם אנשים מסביב שעוזרים ותומכים, ואנחנו רוצים להגיד להם תודה. להתחיל מגולי על הפרסום ועל התמיכה ועל התמונות המדהימות שהיא עושה כל שנה, שנותנות טעם של עוד. ולא פחות חשוב, היא שלחה כבר 2 נציגים לנבחרת, ומן הסתם משנה הבאה גם תהיה שלישית. לרועי הלוי, במסירות האופיינית לרועי עושה את כל מה שצריך. ואחרונה חביבה, זיו השילו, שבעיקר בזכותה חזרה המסורת הזאת לפעול ולנצח. ואחרונים חביבים, תודה רבה לכם על הפרגון ועל האהבה, באמת תודה. זה הגביע, עוזי כמובן, זה הגביע, כתוב פה מרוץ העצמאות ה-28 לזכרם של בני עמק הירדן שנפלו במערכות ישראל, מקום ראשון.